עוברים ליד בור מים. הנה, כאן. הנה, החבר'ה פה עומדים על בור מים. כשנצא, תראו שיש פה עוד בור מים ממש לידינו. עכשיו, אני קודם סיפרתי לאלה שהלכו לידי, הרוב לא שמעו כמובן, שלפני 20 שנה, שהתחלתי להסתובב פה על הגבעה הזאת, היא כולה הייתה קרחת. כל האורנים האלה לא היו. זה אורנים שנזרעו פה על ידי, הזרעים הגיעו על ידי רוח, נזרעו בעצמם, הם לא נשתלו. לזריעה פראית, ובתוך פחות מ-20 שנה תראו איזה חורשה צפופה שמסתירה את כל הנוף. הכל היה פתוח, אבל החורשה הזאת הייתה. תשימו לב, זה לא אותם אורנים גם. וזה, על הרקע הצחיח, זה הייתה פנינת נוף. אין מקום יותר מתאים למנוחה, למי שעולה ברגל, מה שהחורשה הזאת. לא שהעצים האלה בני 2,000 שנה, אבל בקונטקסט של הדרך והמקום, זה פנטסטי הדבר הזה. שם מדהים. אז גם מים, אמנם זה לא בער, זה בור, וגם מקום למנוחה, לעוברי אורח, בער אורח. עכשיו, אנחנו מגיעים עכשיו פה לקטע. אני בדרך כלל, אם הייתם קבוצה קטנה, הייתי עושה פה איזשהו תרגיל. לעומת 500 זה קטן. אני טיילתי פה עם קבוצה אחרת של חברים ואמרתי להם בואו נעשה תרגיל. אני מדבר, אנחנו הולכים, אנחנו מוצאים, אנחנו פה. הגדרתי את זה בקטע הזה של המחקר, למעשה זה עבודות סקר. אנחנו לא הולכים לאורך השביל, אנחנו הולכים לרוחב השביל. ואמרתי להם בואו מפה נעשה תרגיל בללכת לרוחב. בואו נתחיל ללכת ואתם תגידו לי מה אתם רואים פה, כי יש פה כמה דברים יפים בארכיאולוגיה. ובסדר, אוקיי, זיהו את זה, זיהו את זה, זיהו את זה. את מה שידעתי שלא זיהו, הם לא זיהו, זה היה הדבר החשוב כמובן, אבל אני אחסוך לכם את זה, אני אראה פה את הדברים, כי הקבוצה היא גדולה והזמן קצר, ועד שמתרכזים, ועד שפה, צריך ללכת. אז עכשיו תשימו לב, אל תעברו אותי, כי אני עכשיו חשוב מאוד מה שאני מראה לכם. אז בואו נצא ונראה כמה דברים. אני... אתה תגיד ואני אגביר.